שלום ילדים וילדות, אתם בסרטון עם אביגיל, אז בואו נתחיל. שלום לכולם, אז אני נאיה, כן, אם אתם לא מכירים אותי. והיום אני עושה משהו כיף בבית מלון עם כל החברות שלי. אז יאללה. היי. היי. טוב, אז זה כל החברות שלי. אני אכיר לכם אותם. זו יובל. זו גלי. זו יעל. אוקיי? ואנחנו סתם כאלה, כאילו, כזה באנו לעשות כיף. אז יאללה. היי. היי. איזה מספר אתם? אנחנו 35. בסדר, קחו מפתח. בואו. רגע, אני אומרת, חשוב מאוד שהמפתח לא יאבד. אם המפתח כאילו לא איתכם או אתם השארתם אותו בבית, אז סימן שתקראו לנו, אנחנו נבוא לפתוח לכם. בסדר. והמפתחות רק בשביל לפתוח את המלון ולפתוח את החדר. בסדר? כן. לא לשום דבר אחר. סליחה שאני חופרת לכם. ביי. ביי. תודה, יום נעים. יש לכם מפתחות? יש לכם משהו בתיקים? לא הבאנו. אוקיי. זה רק ליום אחד, זה אתגר כזה. מלון יפה דווקא, אוי סליחה, טוב. יאללה, בוא נעלה לקומה למעלה. סליחה, פשוט רק הרגע יצאנו. בואו. פיו. כן, זה היה. יאללה, בואו ניכנס. למה יש ארון באמצע? טוב, אני אזרוק אותו. יאללה, בואו ניכנס. מה לול עכשיו? עכשיו זה בסדר. יאללה. כשהגיע הלילה. אני באה. כשהגיע הבוקר. מי שקמה תמיד ראשונה זה דווקא יובל. איזה בוקר. אני אפתח את הדלת. למה זה לא פותח? אני אנסה שוב. מה?
בנות. מה קרה? אנחנו תקועות. מה? תקועות? מה זה? אוי לא, תנסי רגע, אני אנסה. תנסי. אנחנו תקועות. אז נמשיך בחלק 2.